סרט זה הינו, הוא, תסלחו לי בבקשה, עבור בריאות טובה ואריכות ימים. Aging, the book of changes and the unchanging truth. Chapter D, finding the balancing force of nature. Nothing exists in isolation. There is an organization within all things, regardless of how large or small they are. In every organization, there are two groups or two important elements, yin and yang. רפואה סינית עתיקה כוללת בתוכם ארבע רפואות. צמחי מרפא סינים, הרבליסטיקה קלינית בלבד, ריפוי באמצעות צמחים קלינית, קלינים, הכנת תמציות מרפא עבור חולים, עבור מחלה, עם חומרים משמרים שונים, השונים, בגוף האדם, הנחיה להכנת מרשמים, צמחי מרפא בקליניקות, ואף בבית, בבתי חולים, בבתים של אנשים שהם חולים וראשים ואף יכולים ומסוגלים לטפל בעצמם ולהכין עבור עצמם מאכלים שונים, וכן רכות ביתית, וזו בהנחיה ותחת פיקוח שלי ושל רישיונות צמחי המרפא סינים בישראל ובסין, צ'יינה. אש, אדמה, צמח.
צמחים, צמחייה. מאכלי אדם, מאכלי בעלי חיים, מאכלי ציפור, מאכלי הזנה, קרקע שמזינה אותנו. אנו מדברים כיום לא על בשר, אם כי לא על עצמות של בעלי חיים, לא על חלקים שונים בעולם החי והצומח שיכולים אף להזין אותנו, שמקובלים בהרבולוגיה הסינית העתיקה והמסורתית, שאותה ניתן ואף רצוי לקדם, וכן ניתן לקבל מרשמים ממני ברישיון משרד הבריאות השונים העולמיים וכן הישראליים. שוחח היום על והדגים היום על מוקסה, מה שנקרא איי. עלי לענה בעברית, וכן על כיצד ניתן להוסיף מתכת. אוקיי? מחט אקופונקטורה עם מתכתית. באמצעות הדלקת צמח בר על מחט מדקרת, וכן על גוף החולה של האדם, ניתן להגיע לאופטימיזציה של הריפוי. ואף ליהנות מהתהליך עצמו. מאוד כיפי, מאוד מומלץ. מאוד רבגוני, מאוד עשיר. עולם צמחי המרפא סינים והריפוי הרבליסטי הוא מאוד עשיר. הן במתודות, הן בפרקטיקה, הן בתופעות השונות שבהן ניתן אך לא ללא הבחנה קלינית מאצלי, להגיע לתוצאות חיוביות של הריפוי. בעידן COVID-19, ניתן לטפל במחלות ואף מומלץ. המטופל אצלי שוכב ואף יושב. אני מראה לו את כל עולה, את כל התהליך שמתרחש. שום דבר איננו סודי כאן. מסבירה את התופעה של הכנסת חום בריא ומזוכח, מרפא של הצמח לתוך הגוף מהאש. אנו מתחילים בהתחלה בהנחת האצבע שלי ומסיימים בפציינט ששומר ולומד תוך כדי רגולציה של שמירת הגוף שלו ושלה על של הצמח, על החום האישי, על הפנימיות שלו ושלה, על הרמוניה, הרמון, בלנס, על איזון פנימי. ששומר אותנו בפני
אפצ'י, בפני התקררויות, בפני נוזלים פתוגנים ואף לא בריאים בגוף, בגופנו, אין מה לחשוש. מפני הצמחי מרפא הללו, מהעידים שיוצאים, או מהשן הקטן שיוצא, הקטנצ'יק שיוצא, בגוף. כאשר כאשר אנו מוסיפים במתודה את האקופונקטורה ואת הדיקור שמשלב את הצמחי מרפא סינים, אנו מחזקים את אפקט הבריאות בגופנו. ומבריאים. אצלי בקליניקה ניתן ואף רצו לבקש הסבר על הצמחים השונים, על הצמחייה השונה. אנו מטפלים בכך באהבה רבה. לעצמנו, קודם כל, אנחנו מכניסים לעצמנו טוב. לא רע. לא רעלים. לא מכבידים על האורגניזם. אלא מרפאים את עצמנו. זה בעיקר המטרה, כמו כל שיטה. טינקטורה היא מתודה שונה של טיפול של אנשים שמתקשים לבשל עבור עצמם דברים ומקבלים בקבוקון מוכן של תמציות צמחי מרפא סינים שאינני מרכיבה לבד, אינני נוהגת להרכיב אותם לבד בתמציות, ואף צמחי מרפא בודדים, שזו מתודה נוספת, הכלי נוסף לעזרה לריפוי חולים אצלנו בארץ. אני נותנת מרשם עבור קליניקה שמטפלת בהכנת תמציות עם אלכוהול לפעמים טיפה, וזה בסדר. ויש כאלה שמבקשים ללא חומרים משמרים טבעיים, ואף זה בסדר. ויש כאלה שמבקשים את זה בקפסולה כויטמינים, ואף זה בסדר. ולאחר דיאגנוזה מעמיקה של הרפואה הפנימית הסינית המסורתית והרפואה המודרנית, יחד עם המרשמים של הויטמינים, של תוספי מזון, של כדורים מרופא או רופא קליני, אנו מגיעים לאיזון של מצב החולה, של מצב בריאות החולה, ואם במידה וישנו צורך, אני מוסיפה מחט, דיקור, אקופונקטורה. במידה ולא, אין צורך כלל או כלל בחדירה של המחט הפונטוריסטית שלי, או של הטווינה, שזו שיטה טיפול נוספת שמערבת יותר טיפה חמימות של המגע. ושל התנועה הסינים. צ'יגונג, טאי צ'י, וטווינה.
qigong rafui. Ok? יש מספיק די ויותר מגוון של שיטות של ריפוי החולה החולה ברפואה הסינית המסורתית. אני שמחה. הקליניקה פתוחה אצלי. בטלפון שלי הוא 052-8714993. אני בחיפה, נווה שאנן. שמי ויקטוריה בראט. ואני בשמחה ובהבנה אקבל כל קושי קבלה תוך כדי הסבר ומניעה של הסברים מיותרים על הרפואה הסינית. כעת בהרצאות, בעיקר הפומביות, שאני מדגימה ומספרת על אודות הרפואות הסיניות המסורתיות, נוהגים לשאול ולבקש ממני הסבר מדוע זה התחיל כך, כן? מדוע זה התחיל בסין? מה הסיפור של הרפואה הסינית המסורתית ומדוע זה אף התחיל שם בכלל? איננו משוחחים על כך. אינני מדברת על כך. על כל מגפה. כלומר, יש גוף מדע שעוסק במגפות, בחקר המדפות, במגפות, שנקרא אפידמיולוגיה. מותר להיכנס ולפשפש במנועי החיפוש השונים באינטרנט. וכגוף שאחראי, כגוף מדעי שאחראי על חקר המגפות, ב-World Wide Web ניתן לפנות אליו. ואני מניחה, יש לקבל כך תשובה. אני תמיד התעניינתי ברפואה סינית. בת במקביל שסיימתי את לימודיי במוסד אקדמי מוכר של לימודים שעוסקים המון בחקר הסוציום, חקר החברה, חקר הבנת החברה האנושית, השבטים, על החברות הקמאיות הראשוניות ואף הפרימיטיביות שהגיעו, ולאחר ש... ואף הוראה של המדעים הללו. בשמחה רבה, אני נוהגת כעת לשוחח על הרפואות האלטרנטיביות, שמתקדמות כעת בהשוואה לרפואה המודרנית, הכירורגית שקיימת כיום, הוראה על כך בבתי חולים, באקדמיה להכנת לסיעוד או לרפואה מאוד עוזרת לחדד את הפינות הטיפה המסתוריות או השטחים האפורים הלימינליים כמעט
של הרפואה הסינית בכלל ושל הרפואה מה שנקרא אלטרנטיבית באופן כללי. בשמחה לשוחח על כך. בסדנאות מעשיות, פרקטיקות ופרקטיות במיוחד, אני מאוד נהנית ואוהבת. סדנאות שמערבות עשייה, פרקטיקה ולימוד פרקטי אצלי. ואף תוך כדי הוראת פרקטיקות מחשוב השונות. ניתן לשלב תכנות שעוזר ומסייע בהכנת תוכניות לימוד השונות ברפואה סינית. זה נושא עדיין חדיש בארץ, יחסית, טיפה, בשנה האחרונה. ואני מלמדת ומראה על כך כיצד הטכנולוגיה או כלי הטכנולוגי משרת בנאמנות וביעילות את הרפואה הסינית המודרנית. בהכנת הדאטאבייסים השונים של התרופות, הן בהכנת האתרים השונים עבור בעלי מקצוע חופשיים ברפואה הסינית, המסורתית ואף העתיקה. אני מאוד בעד ההתקדמות של הדברים האלה בארץ ואף בחו"ל. ואני מאוד מברכת על כך.